אח שלנו היקר, דיבר איתי בתחילת השבוע. קבענו, יש לא משנה, איזה מישהו אמר לו איזה משהו, ואז קצת הוא פחד. כשדיברתי עם הבן אדם שהוא עובר לך לדבר איתי בטלפון, רק שתי מילים, הוא חזר אליך, ומה אמר לך? תסמוך עליו בעיניים עצומות. עכשיו אני אמרתי, אני עכשיו רוצה שתגיד אתה לצופים שלי, לאנשים, תגיד רק מה ראית, איזה מקצוענות? וואלה, מקצוען, כבר ניתק את האוטו כמה שעות, וואלה, לא האמנתי, הוא אמר לי אפילו עד יותר מאוחר, את האוטו לפני הזמן, והנה תראו את התוצאה, אתם בעצמכם, כל הכבוד, באמת. יש לכם רכב יוקרה, יש לכם רכב חדש, זה רכב 2026, לא נסע. ראיתם לך כמה סרטונים, כמה סרטות היה מפוצץ, ראית? אנחנו יודעים בדיוק מה צריך לדעת לעשות ברכב, נכון? תוצאה גבוהה או לא? מה שאנחנו לוקחים מהלקוח, ממך עכשיו, אתה משלם באהבה או לא? באהבה. חברים, שלא יצחקו עליכם, יגידו לכם יש לנו ב1,000 שקל, כי תוצאה גבוהה כמו כזאת, לא כל אחד יודע לתת, וגם שירות עד הבית. אתם לא צריכים לקחת לכם את האוטו 3 ימים, יצחקו עליכם, לא יעבדו על האוטו, אנחנו מגיעים, משקיעים את 6, 5, 7 שעות שלנו באוטו, וזה יוצא התוצאה המתאימה. תודה לכם, שבת שלום.